לחיים, לחיים. אתה דיבר אליהם, נראה שהר כל יום לא. כולם יודעים שהמאסר זה היה תהליך. זה היה תהליך מבחינת הממשלה הרוסית. אפשר לומר שכבר שנה קודם, ואפילו עוד קודם לכן, הרבי הרייץ אמר כל מיני דברים כאלה, והתבטא התבטאויות כאלה שהוציאו אותם מהכלים. באחת ההזדמנויות זה היה י' כסלו של תרפ"ז, זאת אומרת חצי שנה לפני המאסר. הרבי הרייץ התוועד כמובן י' כסלו, והנושא של ההתוועדות שלו היה יהודים תחטפו מסירות נפש. זאת אומרת, הוא ממש המליץ בכל התוקף, תעשה כמה שאתה יכול של להפיץ יהדות. כמובן שזה לא היה דבר שאסור רשמית בממשלה, אבל בצורה עקיפה, מה שהם ציפו שהציבור יבין זה שהם לא רוצים שיפיצו יהדות. ברשמי הם לא אמרו את זה, אבל זה מה שהם ציפו שאנשים יבינו. אז אומר הרבי הרייץ שם לאנשים, חברים, עוד מעט יבוא זמן שאתם תרצו לעשות מסירות נפש ואתם לא תוכלו לעשות מסירות נפש. למה? מכיוון שזה יהפוך להיות מצרך נדיר, מכיוון שיהיה אפשר להפיץ יהדות באופן פשוט, לא יצטרכו על זה מסירות נפש בכלל. אז עכשיו זה הזמן, אתם צריכים לצאת מהכלים עכשיו. קודם כל, הרבי הרייץ מלמד אותנו משהו מאוד חשוב, בזה. מלמד אותנו יסוד מאוד חשוב. בכל תקופה יש לה את הסגנון שלה, ויש לה את המסירות נפש שלה, ואתה לא יכול לצפות להיות בתקופה אחת ולהיות משהו אחר. מה הכוונה? אנחנו הרבה פעמים יושבים וחיים עם הנפש האלוקית שלנו בצורה נוסטלגית, איזשהו משהו שקראנו בסיפורי חסידים. לפעמים זה משהו שקראנו מזמני הבעל שם טוב, מהחסידים של הבעל שם טוב. לפעמים זה משהו שקראנו מזמן אדמור הזקן, מזמן הרבי הרש"ב. והדברים הם יפים והם נכונים. לפעמים אנחנו לוקחים את הדברים האלה ואנחנו שואלים איך אנחנו מיישמים אותם היום. אנחנו רוצים את זה היום. ובא הרבי הרייץ ואומר, חברים, יש מסירות נפש של היום. יש מסירות נפש של מחר. אל תנסו לחכות את מחר לפי היום. עכשיו, היום לעשותם. אל תנסו שזה יהיה בזמן אחר. עכשיו צריך לעשות את זה. זוהי ההזדמנות, זה המצב. עכשיו זה המסירות נפש. אוקיי. אז אם הרבי הרייץ אומר לנו שיש זמן שהמסירות נפש הזאת תהיה ויש זמן שהמסירות נפש הזאת לא תהיה, אז אנחנו מבינים שהיום המסירות נפש היא אחרת. מהי המסירות נפש היום? אנחנו, ברוך השם, חיים בדור שיש שפע. והשפע הוא גם גשמי, ושפע גם רוחני. כשאני מנסה לדמיין את הספרייה של חסיד של אדמור הזקן, אני מוצא שם ספר התניא, אני מוצא שם לא את כל הליקוטי תורה, מכיוון שזה הודפס הרבה יותר מאוחר, וגם את ההגהות של הצמח צדק לא היה לו, אבל אני רואה שם כמה מאמרים מאדמור הזקן, אין לו ספרייה עשירה כמו שיש לנו. המסירות נפש שלו זה היה להיות בקיא בקובץ קטן של מאמרים. המסירות נפש שלנו זה מסירות נפש שאנחנו צריכים לראות את כל יש המון המון שפע. גשמי, רוחני. והבעיה של הדור שלנו זה המיקוד, במילה אחת, מיקוד. לבחור מה אני עושה, למה אני שייך ולמה אני לא שייך. מה שייך לי עכשיו, מה אני לא שייך עכשיו. והכי קשה לא לקפוץ מדבר לדבר, אחרי שכבר יש לי דבר מסוים, שאני לא אקפוץ לדבר אחר. עכשיו, אנחנו יודעים את זה גם כן בעולם, הרי צריכים ללמוד מהעולם הגשמי, אנחנו יודעים את זה מהעולם הגשמי, של העולם של המסחר, שמנסים להתחקות אחרי אנשים עשירים, ולהבין איך הם הגיעו לעשירות שלהם. אתה מתחיל לשאול אותם, אז לכולם יש פחות או יותר את אותו סיפור. הם ידעו להשים את האצבע על הדבר הנכון, במקום הנכון ובזמן הנכון.
לשים את האצבע על העסק הנכון וכיוצא בזה. זאת אומרת שחלק בלתי נפרד מהמושג הצלחה בעולם הזה, זה היכולת של האדם לשים את הדבר בזמן, בנקודה. אם אתה הולך למכור אתרוגים בזמן של חנוכה, אתה לא תצליח. אם אתה הולך למכור מצות אחרי פסח שני, גם כן לא תצליח. אתה צריך לתפוס את העיתוי ואת הזמן הנכון. היה אחד החסידים, חסיד גדול, שהוא היה בזמנו של אני חושב של הרבי הצמח צדק אפילו, ושל הרבי מהרש"ש ושל הרבי הרש"ב. אז בזמנו של הצמח צדק הוא למד רק מאמרים של האדמו"ר האמצעי. כשנסתלק הצמח צדק, הוא התחיל ללמוד מאמרים של הצמח צדק, ולא למד מאמרים של הרבי מהרש"ש. כשנסתלק הרבי מהרש"ש, הוא לא למד מאמרים של הרבי הרש"ב, הוא למד מאמרים של הרבי מהרש"ש. זאת אומרת, הוא בעצם תמיד חי עם רבי שנפטר. הוא לא חי עם רבי חי. עכשיו, זה באיזשהו מקום נשמה טועה, מכיוון שאתה לא יכול לעשות מה שלא ריאלי לזמן שבו אתה נמצא. אז אנחנו מסירות נפש כן, אבל המסירות נפש שלנו זה לעמוד על מקום אחד ולהתמקד בו, ולעמוד עליו בכל התוקף. היה פעם שעשו שמחת בית השואבה בעיר וילנה, והגאון מוילנה, הגאונות שלו בצבצה כשהוא היה ילד קטן כבר. הוא היה אולי בן 5 או 6, משהו צעיר מאוד. והאנשים שם רצו לעודד את הילדים ללמוד תורה, אז הם היו עושים בין הקפה להקפה, בין ריקוד לריקוד, הם היו עושים כזה בוחן כזה לילדים. אז נשאלה, והוא תמיד ידע את התשובות, שאלו אותו, זרקו לציבור את השאלה, תנו פסוק בתורה שכל המילים שלו מסתיימות במם סופית. אז הוא על המקום אמר, עיזים 200, החלים 20, תיישים 200, נו, הכל שם נגמר עם מם. אז ישנו על הפסוק הזה ביור מאוד מעניין של רבי יהודה החסיד, שהיה אחד מבעלי התוספות. רבי יהודה החסיד אומר, למה זה מסתיים הכל שם במם, מם, מם, מם? מם זה גימטריה של מום. יעקב אבינו, כשהוא שלח את הבעלי חיים לעשיו, אז את הבהמות, הוא לא שלח, בהמות הטהורות, הוא לא שלח לו בהמות שהן בריאות, הוא שלח רק בעלי חיים שהם בעלי מומים. אז הוא שואל, רבי יהודה החסיד שואל בספר חסידים, נו, ואיך יעקב אבינו ידע אם הם בעלי מומים או לא? אז האמת היא שיש חוכמה כזאת שנקראת של העין, שמסתכלים בגלגל העין ורואים כל הגוף כמו שהוא מצטייר בגלגל העין. וכתוב שהכהנים בבית המקדש, הם היו מסתכלים בעיניים של הבהמה, והם היו יודעים אם היא טרפה או לא, כי הרי אסור להביא חולין לעזרה, ואסור להקריב סתם קורבן, הם היו יודעים מראש אם זה יימצא טרפה או לא באמצעות גלגל העין. אבל רבי יהודה החסיד אומר משהו אחר. הוא לא אומר שיעקב אבינו יסתכל בעיניים של הבהמות, הוא אומר שיעקב אבינו העביר את היד שלו על הגב שלהם, וכל בהמה שהיא קשרה פנימית, זאת אומרת באיברים הפנימיים שלה, כשהוא לחץ עליה, היא כופפה. כשהוא לחץ על הראש שלה, היא כופפה את הראש. וכל בהמה שהיא בפנים יש לה איזה נקב בריאה או במשהו שהיא טרפה, כשהוא ניסה להוריד אותה, היא נלחמה חזרה והיא לא נתנה לו להוריד אותה. והוא מסיים רבי יהודה החסיד, מכאן אתה לומד שהכשר טבעו להיכנע. ומי שאינו נכנע, אינו כשר. סתם, זה גם בעבודת השם ככה, זה לא רק בבעלי חיים, אבל אתה רואה פה משהו מדהים. ואני חושב שאפשר להוסיף על מה שאומר רבי יהודה החסיד, שכאשר אתה לוחץ על מישהו, לוחץ עליו, פה תוריד את הראש, פה, זה מין רמז משמיים, תוריד את הראש. ואם לוחצים עליך וזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז אתה מבין שזה בהשגחה פרטית. אז זה רמז לטהור, שאתה לא מתעקש יותר מדי, אתה מוריד את הראש,
וגם אתה מתמקד באיפה שמסמנים לך מלמעלה, משמיים, מסמנים לך במה אתה צריך עכשיו להתמקד. מסמנים לך. אז אתה לא עקשן, ואתה גם מתמקד. זה עבודת השם שלנו היום. מתוך השפע שיש לנו מסביב, מימין, משמאל, קדימה ואחורה, מתוך כל עבודת השם, מכל הספרים, מתוך כל מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו צריכים לדעת לשים את האצבע במקום הנכון. צמח צדק, יש צמח צדק שנקרא צמח צדק מלובביץ', שזה שלנו, ויש צמח צדק שקוראים אותו תמיד בספרים, צמח צדק הקדמון. והוא, גם קוראים אותו רבי מנחם מנדל, אבל השם משפחה שלו זה קרוכמל. או שם העיר שהוא גר שם היה קרוכמל. והוא כותב דבר מעניין גם כן בטבע של בעלי חיים, שאנחנו יכולים ללמוד מזה לטבע של בני האדם. הוא אומר שיש עופות כאלה שכשהם רוצים לישון, הם מפחדים שיבואו ויתפסו אותם. אז מה הם עושים? הם לוקחים שלושה משלהם, שמים אותם שהם יעמדו בצד, והם מצווים עליהם לעמוד על רגל אחת ולשים אבן בפה. ומה המטרה? אם אתה עומד על רגל אחת, אתה לא תירדם. ואם יווצר מצב, יש כאלה אנשים שיכולים להירדם גם על רגל אחת, לאט לאט מתרגלים. אז שמים אבן בפה, אתה לא שולט על זה, אתה תירדם, האבן תיפול מהפה, ואז יהיה רעש וכל העופות יתעוררו. אז הוא אומר, תראה מה זה דבר מדהים, העופות האלה מלמדים אותנו שאין קיום. אתה לא יכול ליצור קיום, אפילו למין מין, מין של בעלי חיים, אם לא תהיה הדדיות, ואם לא תהיה ערבות, ואם לא יהיה כזה שאחד מנסה לעזור לשני, אז אלה יושנים, ואלה שומרים עליהם. ואז, כשנופל את האבן, הם יודעים שהם צריכים להחליף שומר. כי הוא כבר עייף, הוא לא מחזיק מעמד, צריך להחליף שומר. אומר יותר מזה, אתה לומד מזה שאיש על מחנהו ואיש על דגלו. שחייבים למקד את עצמנו בעבודה הפנימית. למקד מה אני כן, מה אני לא, מה התפקיד שלי, מה אני צריך לעשות, מה אני לא אעשה, מה לא שייך לי וכיוצא בזה. כל אוף, אם אוף אחד יבוא ויגיד, אני רוצה עכשיו לישון. לא, עכשיו אתה בשמירה. ואם אתה לא תהיה, לא תעשה את התפקיד שלך, אז אתה חלילה וחס, אתה מזיק לכל האופות האחרים, אתה מזיק להם. אז המיקוד הזה שבן אדם יודע מה שייך לך ומה לא שייך לך, זה מה שאומרים, זה הדבר המנצח. אבל המיקוד תופס אותנו בעבודה הפנימית שלנו גם בבית, מסירות נפש בתוך הבית. זה היה בשנת תשמ"ח. באותה שנה ל"ג בעומר לא חל ביום ראשון. המנהג של הרבי זה לצאת לתהלוכת ל"ג בעומר כאשר ל"ג בעומר חל ביום ראשון. מדוע? כי זה יום חופש. ואז הרבה ילדים מבתי ספר יהודים אחרים בכל ניו יורק באים לתהלוכה. כאשר ל"ג בעומר לא חל ביום ראשון, אז מה שנקרא באורגינל כן הייתה תהלוכה, אבל תהלוכה קטנה. תהלוכה קטנה. זה אחד ההבדלים שפה בארץ ישראל יכולים לעשות תהלוכה בכל יום. בכל יום שנופל בו ל"ג בעומר. בחוץ לארץ, ביום ראשון זה היה עיקר. אחד היהודים המקורבים מאוד לרבי, שגם הרגיש ככה שהוא יכול פתוח ויכול להגיד לרבי כל מיני דברים, קראו אותו הרב יעקב יהודה אכט. הוא, אתם רואים אותו בווידאוים, שהוא מתרגם בכינוסי ילדים של הציבות השם וגם בל"ג בעומר, הוא מתרגם לאנגלית, לאלה שלא מבינים יידיש, הוא מתרגם את השיחות של הרבי. והוא עושה את זה ככה עם כל התוקף, ככה עם כל החיות. אחרי שהוא נפטר, הבן שלו עשה את זה. אז הרב הכט היה לו, האמת היא כל ההכטים היו כאלה, היה הכט מנואבן, שזה היה אחד האחים, שהרבי אמר עליו שיחה מיוחדת כשהוא נפטר, וזה היה השני, והיה עוד אח אחד שלישי שהיה רב באיזה קהילה ספרדי, והם כולם היו כאלה, איך אומרים, פעילים גדולים, ואם הייתי קורא לזה אפילו חוץ פדקדושה כזה. כתב לרבי, הרב הכט, שאני מאוד רוצה שהרבי יבוא להשתתף בתהלוכה השנה, אפילו שזה לא חל ביום ראשון,
הרבי היה בשנה, אמנם זה לא היה אבלות, כי זה אישה, אבלות היא רק על 30 יום, אבל זה היה בתוך השנה שהוא עדיין מתפלל לעמוד ואומר קדיש אחרי הרבנית עליה השלום. ואני רוצה שהרבי יבוא וייצא לתהלוכה. והרבי ענה לו שמכיוון שזה לא חל ביום ראשון, אני לא אצא. אז הוא היה כזה, כמו שאמרתי לכם, היה לו כזה ברייטקייט אומרים, כזה חוצפה כזאת. אז אמר לרבי שאם אתה לא יוצא, אם הרבי לא יוצא, אז כבר לא שווה לי לעשות תהלוכה בכלל. אומרים, אם כבר, אז כבר. מה עונה לו הרבי? תשובה מדהימה. בוודאי יודע שהנני מרעיש בארץ הקודש שלא להיכנע לטרור. כלל, והנמשל מובן. שלוש נקודות. אתה מכיר אותי. אני כל הזמן צועק לא להיכנע לטרור. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? טרור? אתה רוצה, איך אומרים? אני לא מהנכנעים לטרור. הוא הבין את המסר, עשה תהלוכה, ואחת התהלוכה הייתה יפה מאוד. הכל היה בסדר. אתם יודעים מה? מה זה נקרא לא להיכנע לטרור? להתמקד בפעולה שאתה צריך לעשות, לא להסתכל ימינה, לא להסתכל שמאלה, לא לפתוח רדיו מה אומר ביידן ומה אומר זה ומה אומר זה, אלא לעשות את שלך בהתעלמות מוחלטת. וכשאתה מתמקד ואתה עושה את זה, אז אתה ניצחת את הטרור. זה הטרור, זה לנצח את הטרור. עכשיו כמובן להבדיל אנחנו מדברים, אבל בתוך הבית יש הרבה פעמים שאתה עומד מול הילדים שלך, למשל, עוד מעט החופש הגדול. והמנגינה הולכת ומדלדלת יותר ויותר. אבל כולם, אבל כולם, אבל כולם. ואז אני תמיד פותח את ספר התניא ואני קורא, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך. זאת אומרת, הכולם הזה, הכולם הזה, האדמו"ר הזקן כבר מגלה לנו שאם יש מישהו שבא ואומר לך, אבל כולם, תדע שכולם נמצאים בלב שלו, זה לא יותר מאשר הלב שלו, וזה בדוק. זה הכל ככה, כולם, כולם. ואז בא הרבי ואומר, תשמע, אתה רוצה להצליח? בדור שלנו יש כל כך הרבה הסחות דעת. יש כל כך הרבה בלבולים מהנקודה, מהנקודה שאתה צריך לעשות, מהנקודה שהעולם צריך לעשות. אתה חייב לדעת למקד ולהתמקד. איך ממקדים ומתמקדים? לא נכנעים לטרור. אתה יכול לחשוב אלף פעם האם לעשות או לא לעשות, לתת או לא לתת, לנסוע או לא לנסוע, תחשוב, כי יד השם הטובה עליך. אבל אחרי שהחלטת, ובצורה שקולה והגונה משהו מסוים, תעמוד על זה בכל התוקף ולא תיכנע, ואז תרגיל גם את עצמך לא לקפוץ מהבטחה להפרת הבטחה, ולא לקפוץ מאלה ששומעים לך מדבר שסוכם לדבר שלא סוכם, אלא אתה הולך עד הסוף. ותדעו לכם שלכל אדם יש את מה שהוא אומר, ולכל אדם יש את הטון של מה שהוא אומר, את המנגינה של איך שהוא אומר. וכשמדברים על חינוך בבית, מה מקשיבים יותר? מקשיבים למילים או שמקשיבים יותר למנגינה? מקשיבים למילים או שמקשיבים יותר לטון? האנשים מקשיבים למנגינה ולטון. מילים זה כבר, הייתי אומר, המילים מדברים למודע שבנפש. המנגינה והטון מדברים אל התת מודע של הנפש, זה עמוק יותר. היה יהודי אחד שהיה, קראו אותו הרב משה בלוי, הוא היה מהעסקנים הנודעים של ירושלים החרדית במאה השנה הקודמת. הרב משה בלוי נסע לצורך ירושלים בכל מיני מקומות בעולם. הגיע פעם אחת לארצות הברית, לאיזה גביר עשיר, טוב לב, עם לב רחב וחנון, שהיה תורם הרבה, ועשה אצלו שבת. העשיר הזה היה מיודד איתו, אז העשיר הזה נותן לו את ה... אומר לו, תשמע, אני סובל צער גידול ילדים, בנים, הילדים שלי,
הם לא כל כך שומרים תורה ומצוות, הם, איך אומרים, מחפפים פה שבת, מחפפים שם, פה, שם, עושים מה שבא להם. עוד הוא מדבר, אחד הילדים הלא מבוגרים שלו, מהצעירים, לוקח מוקצה בשבת, ומטלטל אותו, בניגוד כמובן למה שאומרת ההלכה. אז האבא שלו ככה מפתיר בפניו ואומר לו, לא מטלטלים מוקצה בשבת. אוקיי. הילד לא נענה לקריאה, המשיך בשלו. אחרי כמה עבר מוצאי שבת, הגיע מוצאי שבת, בא לילד, היה האבא הזה, היה לו תחביב של איסוף בולים בכל העולם. היה אוסף גם בולים יקרים וסריות, וכיד השם הטובה עליו. הילד הזה, בלי להתבלבל, ניגש לאחד האלבומים הכי יוקרתיים של אבא שלו, הוציא משם, שלף משם כמה בולים, כנראה רצה להחליף עם הפושטים שיש לו עם החברים. אבא ראה את מה שהוא עשה, בלי רשות, אתה נוגע באלבומים היקרים שלי, הוא נתן כזו צעקה, באיזה רשות אתה לוקח, תחזיר את זה מיד, אין על מה לדבר. הילד החזיר, והם ישבו לאכול מלא ומלכה, הוא והאורח שלו, הרב בלוי. אמר לו, הרב בלוי, אני חייב לענות לך תשובה על מה ששאלת אותי בשבת. מה קורה עם הילדים שלי? אמר, תראה, אני לא אומר שצריכים לצעוק. לא בטוח שבכלל בחינוך צריך לצעוק. אבל מה שכן בטוח לי, זה שאי אפשר להעמיד לשון רפה, לא נוגעים במוקצה בשבת, בנוגע לתורה ומצוות, וצעקה רמה בנוגע לנגיעה בבולים במוצאי שבת. אם אתה מעמיד את הדברים אחד מול השני, אז אין ספק שהילדים שלך יהיו מבולבלים, כי הם לא מקשיבים למה שאתה אומר, הם מקשיבים למנגינה שאתה אומר. הם מקשיבים לטון של הדברים. איפה הטון של אבא באמת נמצא? איפה אבא באמת יוצא מהכלים? את זה הם מרגישים. וזה אומר לנו הרבי הרייץ, מסירות נפש. כל דור והמסירות נפש שלו. כל דור עם ההליך שהפנימי שאתה צריך לעשות, וההליך הפנימי שאתה צריך לתת לאחרים לעשות. ובדור שלנו זה לדעת למקד את עצמך ואת אלה שנמצאים סביבך בנקודה שהם צריכים לעשות, שזה תורה, שזה מצוות, שזה מרצון השם, להביא את כמו שאומרים, את מלכות השם לגילוי בעולם על ידי ביאת משיח צדקנו. זה עיקר העניין. וכשרואים שבזה אתה חם, ואילו בדברים האחרים הגשמיים אתה, איך אומרים, אתה חם אבל לא כזה חם, אז אתה הצלחת להפנים את החינוך אצל הילדים שלך בצורה הכי טובה והכי נכונה. לחיים, לחיים. Amen. Amen. Amen.
יש שליח של הרבי, קוראים לו הרב, הרב נתן גורריה. הוא שליח, לא, זה לא הרב נתן גורריה, זה הרב דרן, הרב דרן מקונטיקט. שליח באוניברסיטה, באזור, אוניברסיטת ייל, באזור. כשהוא הגיע לשליחות שלו, הרב נתן לו הוראה מאוד מעניינת. אתה לא מוסר באוניברסיטה לסטודנטים שום שיעור תורה, אלא אם כן זה מתקבל בהנהלת האוניברסיטה כקורס רשמי שמקבלים עליו נקודות לצורך תואר. הוא אומר, שמעתי את ההוראה הזאת, היה נראה לי כמו שאומרים, מזוי, יש לך עומד לפניך יהודי, איך אומרים, תמיד אומרים לך, תלמד תורה עם עוד יהודי, לא תלמד תורה עם אף יהודי, עד שלא יהיה לך את זה. בכוח ההוראה הזאת והעשיית הדשמיה שבא בעקבותיה, הוא קיבל בדרכים לא דרכים, תואר פרופסור. ו... הוא קיבל רשות לעשות קורסים במכללה, שתבינו, בכל סמסטר, לכל פרופסור נותנים לעשות פעם אחת, זאת אומרת, נו, קורס אחד. היו לו בסמסטר 3 קורסים, והכל באישור של ההנהלה, עם מבחנים מטעם האוניברסיטה, עם נקודות מטעם האוניברסיטה. עברו שנים, והוא כתב לרבי פעם מכתב מלא תלונות. כל החיים שלי, וכל מה שעשיתי, והכל דפוק. אתם מכירים את זה, כל אדם יש לו את זה. אני אהבתי מאוד את התשובה שהרבי ענה לו. זו תשובה שצריכה להדהד לנו ב... כמו שאומרים, בראש. לשמור אותה לעת מצוא. אומר לו הרבי, אתה גאון בנהפוך הוא. איזה יופי, זה משפט. גאון בנהפוך הוא. תעשו שלט בבית, מי שאוהב סטיקרים לפרסם, זה גאון בנהפוך הוא. קירבת אלפי סטודנטים בזכות הקורסים. הוא כותב, הקורסים שלו. ואתה אומר שלא עשית שום דבר. אתה לא שם לב מה שקורה איתך. אתה לא רואה מה שנעשה איתך. חבר'ה, זה לא הרב דרן מקונטיקט, זה אנחנו. כל אדם, יש לו בחיים שלו עליות, ויש בחיים שלו גם ירידות, וכשהוא נמצא בירידות,
אז הוא מתחיל להסביר לעצמו מי אני ומה אני. ואז הוא צריך לשים, כמו שאומרים, מול העיניים שלו, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא העמיד אותך באיזשהו מקום, הקדוש ברוך הוא נתן לך כאלה הצלחות בעניינים מסוימים, מה אתה מבלבל את המוח? אתם יודעים מי היה סותם את העיניים שלו ולא רואה? קראנו את זה, לא שבוע זה, אלא שבוע שעבר, קורח. אנשי קורח קראו להם דתן ואבירם, או כמו שהפוילישרס אומרים, דוסון ואבירום. אז אנשי קורח, דתן ואבירם, הם אומרים, העיני האנשים ההם תנקר? לא נעלה. שואלים המפרשים, למה הם תפסו דווקא את העיניים? היה מרוקאיות אומרות בעיניים שלי. אבל בכל אופן, הם לא היו מרוקאים, אז כאילו, מה הקטע? מה זה נפל עליהם פתאום? בעיניים, מה קרה לעיניים? אומרים המפרשים, הגמרא אומרת שקורח, העין שלו התעתה אותו. הוא לא ראה נכון. במה זה התבטא שהוא לא ראה נכון? שהוא פירש, שהנה, שמואל הנביא, יצא ממני. אז אני יכול כבר לעשות מה שאני רוצה, אני שם על משה ואני שם על אהרון, שקול כנגד משה וכנגד אהרון, הוא יותר גדול מכולם, לא מתפעל. אומרים דתן ואבירם, אם תבואו ותגידו לנו שהעיניים שלנו מטעות אותנו, אנחנו כל כך סגורים על זה שאנחנו צודקים, אתם יודעים מה אנחנו נגיד לכם? נקרו לנו את העיניים, אנחנו בטוחים שאנחנו צודקים גם בלי העיניים, בלי קשר לעיניים. אדם שנמצא בתוך שקר ורמייה, אדם שנמצא בתוך מחלוקת והוא כולו שואב את העוצמה שלו מהמחלוקת, אז הוא אומר, לא, לא יעזור לך שום דבר, ואני אומר לך שזה זה, וזה רק זה, ואין לזה שום פרשנות אחרת. אפילו אם אתה תגיד שאני טועה בעיניים, תוציא את העיניים מהתמונה. זה לא העיניים, אני בעצם ככה, תעזוב, זה אני באמת מאמין בזה. הוא סגור על זה, ולא רוצה לשמוע ממך אף מילה. כדי שבן אדם לא יעבוד על עצמו בעיניים, שלא ירמה את עצמו בעיניים, בן אדם חייב, אבל חייב באמת, למקד את עצמו בנקודה האמיתית, ברצון השם. ואז הוא לא יקבל טעויות מהעיניים שלו, הוא לא יטעה את עצמו, לא ירמה את עצמו. הרבי הסביר פעם לחסיד אחד, שאמר שהוא מתעסק עם סטודנטים בארצות הברית, והם אומרים לו שהתורה והמדע לא הולך ביחד, לא מסתדרים, יש סתירות בין תורה למדע. אומר לו הרבי, תדע לך שלא היה אף פעם תקופה כל כך טובה שהמדע כל כך אומר שזה כמו שאומרת התורה. אז הוא אומר, איך תתן לי דוגמה? אז הרבי נותן לו דוגמה, הרבי אומר לו, תראה למשל העידן של האטום, העידן של הגרעין האטומי. אנחנו תמיד רגילים היינו לחשוב שכשאנחנו מסתכלים על שולחן, ככה אומר לו הרבי ביחידות, אנחנו מסתכלים על שולחן, אז אנחנו רואים דבר מוצק. בא כל הפיזיקה הגרעינית ואומרת שזה לא נכון. יש גרעין והכל מסתובב סביבו והכל זז כל הזמן. וזה רק נראה לך עומד במקום אחד, אבל זה לא באמת עומד במקום אחד, זה כל הזמן זז, זה כל הזמן מקבל תנועתיות, זה לא משהו שעומד במקום אחד, אומר לו הרבי. ואתה יודע מה זה מלמד אותנו? וזה אתה צריך להגיד לסטודנטים שלך באוניברסיטה, שאתה פוגש אותם. זה מלמד אותנו שכשאתה רואה דבר ברור, שמבחינתך זה דבר מוצק, ושזה יכול להיות רק ככה ולא אחרת, אז תדע לך שמה שאתה רואה זה חתיכת בלוף. והמדע אומר לך שמה שאתה רואה זה לא מוכרח. ולכן, כשאתה רואה שקר מול העיניים, ואתה רואה שהשקר מנצח, ומי כמו אדמו"ר הזקן שאומר, בתניא, מעשה עולם הזה קשים ורעים, והרשעים גוברים בו. וספר התניא זה לא ספר למיואשים. והוא לא בא להכניס אותנו לייאוש, שמע, הרע מנצח, וזה הולך לו, וזה אין מה לעשות.
והכל בסדר לחיים לחיים. זה לא ככה. הכוונה שלו זה שתדע שהרע מנצח, אבל יש אבל גדול. שאם אתה תשים את עצמך, תשים נקודה שהיא נוגעת לך מאוד, ותשים אותה מול העיניים שלך, ותתמקד בה בכל הכוח, מי ינצח? אתה תנצח. האמת תנצח. אבל בתנאי שאתה לא תחליף אותה כל הזמן. אם אתה מחליף כל הזמן את האמת שלך, אז אתה מדבר באותה שפה של השקר. השקר הרי אין לו רגליים, אז הוא כל הזמן נופל, הוא כל הזמן זז, פעם ימינה, פעם שמאלה. ברגע שאתה עם נקודת האמת, ואתה הולך עם נקודת האמת עד הסוף, אתה מנצח, וזה הרבי הרייץ. הקשנות כזאת, דקדושה. הרבי הרייץ הוריד זן חדש בהקשנות. נכנסים אליו לכלא, רוצים להגיד לו בשורה טובה לטובתו. הרבי מספר את זה. אומר לו, תעמוד, יש חוק בכלא שכשאתה שומע בשורה, אני יודע שמה, מסוער או מחייל או ממישהו שמסר לך מלמעלה הודעה, אתה צריך לקבל אותה בעמידה. לא יעמוד. מתחננים אליו, ומתחננים אליו ביידיש, יורדים אליו כמו שאומרים, ואומרים לו, בשבילך, זה לטובתך, תעמוד, הם רק רוצים להגיד לך משהו טוב. לא יעמוד, הם לא קיימים, אף אחד לא נמצא פה. ממש ככה, זה כמו עקשנות ראש בקיר דקדושה. עד הסוף, הוא לא נמצא, הוא לא קיים, הוא לא התחיל להיות קיים. רבי הם אומרים לו, אם אתה לא תקום, הם ירביצו לך. הם לא קיימים. חבר'ה, והם נותנים לו מכות. והוא אומר שהם לא קיימים. בדרך כלל האדם מתעורר, אתה נותן לו מכות. אחד פעם אמר לי שהוא לא בטוח שהעולם הוא מציאות, הוא חושב שהעולם הוא דמיון. ישב לידו מישהו קצת שתו, יוריד לו כפה. ועכשיו אתה בטוח שהעולם הוא מציאות? הרבי הרייץ נתנו לו. אומר, הם לא קיימים גם אחרי שנתנו לו. ואחרי שזה קרה גם פעם שנייה. וזה הוא רוצה כאילו להגיד לנו, הוא רוצה להוריד לנו לעולם איזושהי מציאות חדשה של הערה אלוקית, של עקשנות דקדושה. עקשנות דקדושה זה מיקוד דקדושה, התמקדות בדבר מסוים, באופן של קדושה עד הסוף. אמר לי פעם גנן דבר מאוד מעניין. עוד מעט אנחנו נכנסים לשנת השמיטה, צריך לעשות הכנות לגינה. יש מלאכה שנקראת קוצר. היום קוראים לזה, באחת הווריאציות, גוזם, גיזום. לגזם. מה המטרה של הגיזום הזה? לפעמים שאתה רוצה למקד את העץ לגדול בצורה מסוימת. אתה רוצה לגדל את הענף בצורה מסוימת. אתה רוצה שהוא יתמקד בנתינת פירות דווקא, ולא בהתפשטות ענפים לכל עבר. אז מה שאתה צריך לעשות זה לחסר אותו, זה הגיזום, אתה חותך אותו, והחיסור גורם לו להתמקד במה שאתה רוצה. אמרתי, איזה יופי, זה ממש הוראה בעבודת השם. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם פליקים, לפחות זה נראה בעיניו כפליק. לגיזום, או איך שקוראים לזה בלשון של התפילת בוקר, לזמר עריצים. לזמר. הקדוש ברוך הוא מזמר את הענפים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יגדל באופן מסוים, שהוא יתקדם באופן מסוים. והאדם צועק, איי, איי, אבא, מה אתה רוצה ממני? מה, אני לא בסדר? ואומרים לו, מותק, זה לא בשביל לעשות לך משהו לא בסדר, זה לטובתך ולתועלתך. כדי שתגיע לשליחות העיקרית שלך, אתה צריך להתמקד, אתה מתפרס, כמו אילן שמתפרס יותר מדי ימינה ושמאלה, אז רוצים לכוון אותו, רוצים לכוון אותך. למה אתה, כמו שאומרים, יוצא בצעקה? כל פעם שבן אדם מרגיש איזשהו חסר, חסר בעבודת השם, כל פעם שהוא מרגיש חסר בגשמיות, בכסף, כל פעם שהוא מרגיש חסר בתשומת לב, הוא מרגיש שהוא שקוף בין האנשים, כל פעם שבן אדם קצת מרגיש חסר בכבוד, אין אדם שהוא לא צריך כבוד במנה כזאת, במנה אחרת הוא מרגיש חסר, זה לא משהו רע, זה רק פעמונים
גלין גלנג, שמצלצלים לו ומודיעים לו, מותק, אוהבים אותך מלמעלה, רוצים להגיד לך, תמקד את עצמך בכיוון מסוים ואל תלך בכיוון אחר. אוקיי, אני ממשיך הלאה ללכת בגינה והגנן ממשיך הלאה. אומר, ויש עוד דבר שגורם לצמיחה. יש עוד דבר שמקדם את הצמח וקוראים לו מכת קור. במחשבה הראשונה, מכת קור אמורה, כמו שאומרים, לגמור את הצמח לחלוטין. אומר, אבל זה לא נכון. מתברר שמכת קור היא אמנם עוצרת, היא מכווצת, אבל כשהיא פוסקת, הצמח נותן ספיד כזה במרוץ, כאילו שהוא רוצה להשלים את מה שהוא לא צמח בזמן שהיה קור, בזמן שהיה כפור. אמרתי, יופי, יש לנו שיעור שני בעבודת השם. האדם הרבה פעמים נופל למכות קור. קור בעבודת השם. אין לו חשק, אין לו חיות, שום דבר. הכל יבש. ולרגע הוא חושב, למה עשה הוויה ככה? למה הקדוש ברוך הוא מביא לי? סך הכל אני רוצה לעבוד את השם, אני חסיד, אני אדם שומר מצוות, אני אכפת לי מהתורה, אכפת לי מהמצוות. למה כשאני שם את התפילין על היד, אני מרגיש כאילו אני שם איזה אבנים על היד? אין לי, איך אומרים? מת. כמו על הגוף של מת הוא שם את התורה ואת המצוות. הכל מת, אין לו בזה חיות. ולפעמים זה מעצבן אותו, לפעמים הוא אומר, למה זה ככה? ריבונו של עולם, למה זה צריך להיות ככה? אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, אתה יודע למה זה ככה? מכיוון שאני רוצה לכוון אותך, זה מין קור, כדי שאחר כך הגדילה שלך תהיה במהירות גדולה, במהירות יתרה, שזה יהיה מוצלח יותר, ממוקד יותר. אז גם כאשר לאדם יש איזה שהם ירידות, או איזה שהם נפילות, או איזה שהם מכות קור, באיזשהו מקום זה לטובתו, לא לרעתו. אני ממשיך הלאה את הסיבוב, עברנו מהצמחים, הגענו לאילנות. אז הוא אומר לי, אתה יודע, הגנן הזה, אומר, אתה יודע באמת, מאיפה קורה הגידול של הפרי? איפה יש פרי? מאיפה הוא גודל? איפה הגדילה נעשית? אז הוא אומר לי דבר מאוד מעניין, כל מה שאמר היה חדש לי, בטח לכם לא, אבל לי זה היה חדש, אז אני משתף אתכם, כאילו גיליתי את אמריקה. הצמיחה קורית בין הקליפה לבין הפרי. יש קליפה. הקליפה היא לא הפרי. יש פרי, הפרי הוא לא קליפה. ביניהם קורה הגדילה. אני אומר לו, תגיד, ואיך אתה מסביר את זה? זאת אומרת, מה העבורת שדווקא שם? הוא אומר לי, כל דבר גדילה בעולם צומח כשיש לו, כמו שאומרים, כוח מנגד. הקליפה בטבעה מנגדת לפרי. מכיוון שהיא מנגדת לפרי, שם הוא צומח. שם הוא צומח. אז היה לי שיעור שלישי בעבודת השם. כל פעם שיש לאדם איזשהו עניין של מנגד לו, זה העניין שמצמיח אותו, זה העניין שמעלה אותו, זה העניין שמקדם אותו. והבן אדם מרגיש דפוק שלא הולך לו. אתם יודעים מה זה דומה, לא הולך? מכונית נמצאת על אמברקס ואתה לוחץ על הגז. אחרי הרבה חימום שעשית, אתה מוריד את המעצור, את זה, ואז האוטו קופץ קדימה עם חיות חדשה ועם עוצמה מיוחדת. זהו, לפעמים הגדילה זה דווקא ככל שהיה מעצור יותר גדול, אז זה עולה יותר חזק. מי אומר את זה? אדמו"ר הזקן אומר את זה בליקוטי תורה. הוא קורא לזה תשובה ממעמק עם קראתיך השם. והוא אומר שזה דומה למשל לנהר שזורם וזורם, והוא זורם על מי מנוחות. ואז בא מישהו ועושה סכר לנהר הזה, עוצר אותו, לא נותן לו להתקדם, והמים הולכים וגועים, עולים וגועים, עולים וגועים, כמו ים סוף, שהם הלכו ועמדו כמו נד בגובה בגובה, ומרוב הכובד, טרח, נופל המחסום. ואז כשנופל המחסום, המים מתחילים לרוץ בכזה שצף קצף,
הרבה יותר ממה שהיה קודם, הרבה יותר ממה שהיה קודם. אז אומר האדמו"ר הזקן, שלפעמים האדם שואל את עצמו, בשביל מה, איך אומרים, היה חטא, חזרתי בתשובה. אז בשביל מה כאילו כל העניין? אל תביא לי חטא, אל תחזיר אותי בתשובה. הוא אומר, לא, החטא הוא כמו קפיץ. שאתה מותח, אתה מותח את הקפיץ כדי שהירייה של התורה והמצוות קדימה יפרצו בכוח החץ, הקפיץ שאתה מתחת חזק יותר, עוצמתי יותר. ולכן המצב שעצים מסוימים, עץ מסוים, חז"ל משווים אותו דווקא לרשעים. איזה עץ? עץ הרימון. אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. דווקא לרימון. אומרים המפרשים, מה מיוחד ברימון? הרימון שונה מהרבה עצים אחרים, הוא בטח שונה מהאדם, שהגרעין שלו מכניס אותו באדמה, הגרעין מיד מצמיח. אצל האדם למשל יש זרע ויש ביצית, ורק כשהם נפגשים ביחד יש צמיחה. גם בעצי התמר למשל יש עץ זכרי, יש נקבי, ויש את החרקים שמעבירים מכאן לאחה לאטה, מאטם לאחה, ואז נוצר פרי חדש. זה הסדר בעולם, שאתה צריך חיבור כדי שזה יקרה. חוץ ממי? חוץ מהרשעים. חוץ מהרימון שהוא משל הרקנים שבך. אז אומרים המפרשים, אתה יודע למה? כי הרשע נמצא כל הזמן בתנועה של קונפליקט. מצד אחד הוא חוטא, ומצד שני הוא מלא חרטות. רשעים מלאי חרטות. אז שם הצמיחה הכי חזקה של האדם. בנקודת הקונפליקט, בנקודת הלא טוב שעומד ככה מול העיניים שלך, הלא טוב שהוא נמצא מאוד מאוד גלוי, ומצד שני יש לך את הבחינה ש... אז אם אתם שואלים אותנו, אז מה אנחנו לומדים מזה למעשה, בחיים שלנו? הרבי אמר את זה פעם בהתוועדות של י"ב בתמוז בשנת תשכ"ד. הוא אמר, תדעו לכם, איך בן אדם יכול לדעת מהי השליחות שלו? איך אדם יכול לדעת, זה התפקיד שלי בעולם? אז הרבי אמר את זה כמו שאומרים, בלי כחל ובלי סרק. הוא אמר, כל פעם שאתה רואה דבר שיש לו פוטנציאל, אתה רואה שיש לזה בטבע אחיזה, ומצד שני כל האנשים הקרובים אליך, שהיו צריכים לעודד אותך לעניין, הם אומרים לך שזה לא כדאי. זה הראיה שזה התפקיד שלך. אם הולך שם חלק, אתה צריך להסתפק אם זה טוב או לא טוב. זה הולך יותר מדי חלק, זה אולי לא. כי כמו שאמרנו, צמיחה נוצרת כשיש קליפה, אז בניגוד יש צמיחה. אבל אם אתה רואה שיש קשיים, שיש הפרעות, וזה דבר שמצד שני יש לו פוטנציאל, לך על זה, שים פס על העולם. וזה בעצם י"ב י"ג תמוז. הרבי הרייץ יודע שבלב של יהודי זה לקיים תורה ומצוות. מצד שני יש לו הפרעות. אבל הוא גם יודע שיהודי הוא למעלה ממדידות והגבלות, הוא למעלה מההגבלות של עולם הזה. אז הוא מצפצף. לא, זה צריך להתגלות, וזה יתגלה. וככה, כל דבר, יש פה שאלה בכלל. אתה בן לאברהם, יצחק ויעקב. רבי עקיבא הולך, והוא לא יודע אם ילך לו, לא ילך לו. מה זאת אומרת? אתה בן לעם הנבחר, התורה שייכת לך, אתה בטח תצליח. אז תנסה עוד פעם, תנסה עוד פעם, אתה בסוף תצליח, אין פה שאלה בכלל. זה הנקודה. הנקודה היא שכשיש לזה פוטנציאל, אפילו כל העולם כולו אומר לך שזה לא ילך, אל תשים עליהם. כי אותם שלח הקדוש ברוך הוא, שהם יאהבו לך מנגד, כדי שסוף כל סוף אתה תצליח. לחיים לחיים, חברים. זה בסוף יצליח. נו ברי כויסי לוחם רוחו עד לידה, עד לידה, עד
בלי די, בלי די, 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 וכייסי לכם רחוב, בלי די. יד בלי די, יד בלי די, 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 יד שאם לא ספטותיכם היא לא מביי, די, די, יד שאם לא די, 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 כייסי לכם רוחו, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די. שמח לראות. מאוד מאוד, מאוד מאוד. יש לי עוד יום טוב. כייסי לכם רוחו, עד בלי די, עד בלי די. עוד אני הזמנתי את עצמי, מותר לי להבריץ ולא להגיד. בסדר, בסדר, אני לא בא אליך בטענות. יד שאם לא עושים לי את החם, מילאי ודאי. די, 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 עד שאם לא אוסיף תותיכם היא לא... לא, יש פה... הפוטנציאל צריך להיות. וכשאתה רואה שיש דבר עם פוטנציאל, ופתאום מפריעים לך, זה הראיה. זה גדול פוטנציאל. פוטנציאל זה מוח או הלב? שילוב של שניהם. אתה חושב או מרגיש? שילוב, שילוב. זה נקרא משיכת הלב. יש פה ויש פה. משהו. נגיעה, רעידה. אתה אומר כן בכל העם, אומר לך לא, אז זה... השליח, הרב נתן גורריה, שהתחלתי, הזכרתי את שמו קודם, בצעירותו הוא סבל מחושים בלב. הוא נכנס לרבי, והרבי אמר לו, תלך להתייעץ עם דוקטור זליקסון. אתם יודעים מה הפירוש ללכת להתייעץ עם דוקטור זליקסון? דוקטור זליקסון היה הרופא עוד בזמנו של הרבי הרייץ בחצר, ואחר כך מאוחר יותר אצל הרבי. הוא היה רופא שהיה כל כולו עובד השם, וכל כולו תורה, מצוות, היה לו גם את התעודות הרפואיות, אבל עוד פעם, אני לא יודע אם היה יותר רופא מאשר למדן או למדן מאשר רופא, זה לא כל כך ברור. הוא היה חסיד. וכשהרבי רצה לפעול כל מיני עניינים רוחניים, הוא היה שולח אליו. תגיד לו שאני שלחתי אותך. הוא כבר ידע מה הוא צריך להגיד בעקבות זה. אז כשהוא, הבחור הזה הגיע
לדוקטור זליקסון, אני לא יודע אם הוא עשה בדיקות אמיתיות, הוא לא היה רופא לב. אולי הוא היה רופא כללי, אני חושב, הוא לא היה רופא לב. הוא אמר שהכל בסדר. ומאז הכל היה בסדר. שנים, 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 עד ש... הוא הגיע כנראה בקשר עם שליחות שלו לבוסטון. בוסטון, יש שם בית רפואה גדול ומפורסם. ובאיזה סיטואציה הוא הגיע לאיזשהו רופא מהכי גדולים. ואז הרופא הזה בדק אותו ואמר לו שיש לו בעיה מאוד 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 קשה בלב. אז הוא שמע את זה, הוא נכנס למתח, חזר לניו יורק, הכניס פתק לרבי, או שנכנס ביחידות, אני כבר לא זוכר. והוא אומר לרבי, הייתי אצל הרופא הכי מומחה בעולם, הוא אומר שיש לי בעיה מאוד קשה בלב. הרבי כמו מתעורר מאן שהוא ואומר לו, כמדומני ששלחתי אותך בזמנו לרופא שיגיד שהכל בסדר. אז למה הלכת לרופא אחר? שלחתי אותך לרופא שיגיד שהכל בסדר. אתם יודעים מה? הרבי שולח אלינו כל היום וכל הלילה יהודים, לכל אחד מאיתנו. אנחנו דור מאוד חשוב, כל אחד יש בו ניצוץ של רבי, שצריך להפיץ משהו, לעשות משהו, לקדם משהו, לעודד מישהו, להגיד למישהו שהכל בסדר, שאין לו מה לדאוג, שהשם יעזור. והרבי מגיע, ואנחנו באים אליו, והוא מסתכל לנו בעיניים. הוא אומר, שלחתי אליך אנשים שתגיד להם שהכל בסדר. מה אמרת להם? לאן הם התקדמו בעקבות מה שאמרת? אדם כל הזמן צריך לעמוד באיזשהו מקום להבין שאם פעם רק רבנים חשובים הם אלה שעמדו על על הגדר בין, יכולים להפיל בן אדם ימינה ויכולים להפיל אותו שמאלה. היום כולנו נמצאים על הגדר. כולנו נמצאים על הגדר סליחו לי על הדימוי, הוא עלה לי עכשיו לא בכוונה. אבל כשיהודים הגיעו למחנות, ימינה, שמאלה, סלקציה. אנחנו עושים את הסלקציה לפעמים בעיניים, לפעמים בראש, לפעמים בפה. כי באפם הרגו איש. והקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו שאנחנו נעשה סלקציה כולם לימינה, כולם לקדושה, כולם לעניין של עבודת השם. ואנשים באים ואומרים, תשמע, תראה מה קורה בעולם. פגש אותי היום בן אדם, אומר לי, תגיד לי, איך אתה מסביר את זה שבגץ נשא ראש והפך להיות השליט במדינה? איך אתה מסביר את זה? למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? אמרתי לו, אני לא יודע, אבל אני קיבלתי הוראה מהרבי שכל דבר צריך לזרוק בכיוון של עבודת השם. ואני חושב שיש לנו הוראה בעבודת השם גדולה מהמצב הזה שמלמד אותנו בגץ. מלמד אותנו הוראה מעניינת, לדעתי, הוראה בעבודת השם. מוריי ורבותיי, איך עובד בגץ היום? מתחת לשולחן, איך זה עובד? על כל אדם יש להם תיק. כמו שבשבק יש תיק ואולי אפילו ארון מלא תיקים על מבוקשים, בבגץ, מה שאני אומר לכם זה בדוק. יש תיקים על כל מי שמגיע לאיזושהי עמדה. וכל השאלה היא זה רק אם הוא אמר את המילה הלא נכונה במקום הלא נכון, ועל המקום מטפלים בו טיפול נמרץ.
מדינת ישראל זה המדינה היחידה בעולם שכל טיפש יכול כמו שאומרים להגיש כתב אישום לכל אחד בלי שיהיה על הגשת כתב האישום איזושהי בדיקה מראש האם זה סתם שטויות או לא. ואז ניקח דוגמה, היה פרופסור יעקב נאמן, היה שר המשפטים, כן, והוא החליף את היועץ המשפטי, אל תשכחו, אנחנו מדברים עבודת השם, אני רק שם. והוא החליף את היועץ, החליף את היועץ המשפטי לשעבר שהיה בממשלה שלפניו. באותו היום שהוא החליף אותו, באותו היום הוא הקדיש נגדו כתב אישום. בתוך שבועות ספורים מהגשת כתב האישום, כתב אישום על דברים פליליים. תוך שבועות ספורים מהגשת כתב האישום, הוא נאלץ להתפטר מהממשלה. כמובן שהתברר שאין פה לא דובים ולא יער, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. וככה זה עובד על כל אחד ואחד שלא מיישר קו. אז אני מספר את זה לאותו אחד. הוא אומר לי, אז אני לא רואה איפה עבודת השם פה. אני רואה פה את הבעיה, אני לא... נכון, יש פה בעיה. אבל כל דבר בקליפה יש לו גם בצד הקדושה. תראה איך שהם עובדים מסודר. יש להם תיק על כל אחד. תיק על כל אחד. וזה עוד לפני שקרה משהו. זה משהו פוטנציאלי. מלכתחילה. התורה דורשת מאיתנו שאנחנו נדע שליצר הרע יש גם כן תיק. וכל פעם הוא שולף משם שפנים. כל הקליפות אין להם כוח אמיתי. אז הם מנסים לתפוס אותך בשקר. זה לא שבאמת כתב אישום הוא כתב אישום, אבל הם מנסים לתפוס אותך ולהוריד לך את המוטיבציה ולהחליש אותך על הדרך. כל הקליפות עובדות באותה שיטה. באותו כיוון, באותו סגנון. זה הכל אותו דבר. מלחמת התשה. מה דורשים מהיהודי המסכן? דורשים ממנו שתדע את זה. רק את זה, שתדע את זה. וכשאתה רואה את זה, אתה לא מתרגש משום דבר. סיימתי את השיחה עם אותו בן אדם. הוא יוצא החוצה. לכל הצרות יוצא עליו איזשהו עורב ורודף אחריו. אחרי, הוא רץ לצד השני של הרחוב, העורב רודף אחריו לשם. הוא רץ חזרה לצד ההוא, רודף אחריו שוב. כנראה שהוא חשד בו שהוא נגע לו בביצים, בגוזלים או משהו כזה. הוא מרים אליי טלפון ואני שומע בן אדם מתנשם ומתנשף. הוא אומר, רודפים אחריי. אמרתי לו, מי? הוא אומר לי, העורב השחור. אתם יודעים, הביטוי של עורב שחור זה היה ביטוי של המשטרה. ברוסיה קראו אותה העורב השחור. עד שהוא נכנס לאיזשהו בית וחיכה שם איזה 10 דקות, וכשהוא יצא, העורב שכח אותו או שאיבד אותו. אז אומר, תשמע, מה זה נקרא השגחה פרטית? רק דיברת על העורבים וככה זה היה. בדיוק, ראיתי את זה מוחשי מול העיניים. יותר דיוק מזה, כי בבגץ, על הבניין שבגץ יש מכת עורבים. כל הזמן. כל הזמן? כן. ודומת העיונים בכל דבר. כל הזמן, כל הזמן. העורבים הם סמל של קליפות, והזה זה סמל של זה, וזה כתוב עוד בזוהר הקדוש, זה לא דבר שימצא. רבי אלעזר ממונקאץ', בעל המנחת אלעזר, למד מתוך דברי הזוהר בפרשת השבוע, פרשת בלק. אתם יודעים שבלק ובלעם התגלגלו כעורבים, והסיפור עם האריזה למפורסם, שני עורבים שיושבים על הענף. אז עורבים, זה פרשת השבוע, זה לא סתם הוא העלית את זה. אז הוא מספר, הוא אומר שזה בדוק, כך הוא אומר שהוא בדק, שכל מקום של קדושה יש עליו יונים, וכל מקום של קליפה יש עליו עורבים. וזה בדוק, אני בדקתי את זה קצת, על בתי משפט יש עורבים, בתי רפואה יש יונים, בתי כנסת יונים, כותל מערבי יונים, שכונות עשירות עורבים, שכונות עניות יונים.
זה דבר שרואים אותו בשטח. ככה הוא כותב, המון קצ'ר ככה כותב. הוא אומר שזה בנוי על הזוהר, שכשרבי אליעזר, הם הלכו בדרך וראו יונה והיא לחשה לו משהו באוזן, אז הוא אמר, יונה, את תמיד שליחה לבשר בשורות טובות. אחר כך בא עורב, אמר, אתה עורב, תמיד אתה לבשר. הוא קרא משהו, אמר משהו, והם הבינו את השפה שלו, הוא מסר להם איזושהי אינפורמציה שהיא הייתה שלילית. אז הם ידעו שהוא תמיד שליח לדבר לא טוב, לדבר שלילי. ולענייננו, מוריי ורבותיי, אנחנו חייבים לדעת שאנחנו ממקדים את עצמנו לפחות כמו שהקליפה מכוונת את עצמה ומדייקת את עצמה. יהודי לומד. מאיפה אני יודע את זה? הרבי אמר את זה. הרבי אמר פעם לאיזה יהודי שכתב פעם ספר ערכים בתורת הבעל שם טוב לפי א' ב'. הרבי כותב לו במכתב, אני רואה שיצא רק כרך אחד. איפה הכרך השני? ואז הוא מוסיף לו משפט רב משמעות. או בדורנו, שמתרבה החושך ומתרבה לעומת זה, אז ככל שהם מוציאים ספרים, אנחנו צריכים להוציא ספרים. את האמת, אני אומר לכם שכשראיתי את המענה הזה, חשבתי לרגע, מה זאת אומרת? אנחנו צריכים להוציא ספרים. מה הוא עושה לי? ככל שהם, ככה אנחנו. ככל שהם, ככה אנחנו. לא. מאויבי תחכמני. מהקליפות אתה צריך ללמוד. מהעורבים אתה לומד. מהרע אתה לומד מה אתה צריך לעשות בטוב. מה היה עבודת השם. מבית המשפט, מבגץ, אתה לומד איך זה צריך להיראות. ומי זה בן אדם שמצליח למקד את עבודת השם שלו כמו שצריך? אתם יודעים מי זה דוגמה לעניין? יש סיפור שמופלא ממני, אני מנסה להסביר, אבל סיפור מיוחד על הרבי המרש, שכשהוא היה ילד קטן, הוא פנה לאבא שלו. הוא אומר לו, אבא, אני לא מבין. אני רוצה להבין, בתורה כתוב שכשהקדוש ברוך הוא פנה לאברהם בסיפור של העקדה, אז אברהם אמר ויומר הנני. אומר רש"י, מה זה הנני? לשון ענווה הוא ולשון זימון. הוא אומר, הוא היה ילד עם ראש, הוא אומר, אבא, אבל יש עוד פעם בתורה שכתוב, הנני. איפה? משה רבינו בסנה. גם כתוב שהקדוש ברוך הוא פונה אליו מהסנה, ויומר, הנני. ושם רש"י לא מסביר שהנני לשון ענווה ולשון זימון. אז הילד שואל את אבא שלו, את הצמח צדק, אבא, למה אצל אברהם אבינו לשון ענווה ולשון זימון? ולמה אצל משה רבינו זה לא לשון ענווה ולשון זימון? אתם יודעים מה צמח צדק ענה לו? זה מפחיד. הרבי הרייץ חזר על זה בשיחה בשנת תש"א. הוא אמר לו, אברהם אבינו היה עובד. משה רבינו היה משכיל. עובד יכול להשיג, משכיל לא. מוישה רבינו, כל התורה, התורה ציווה לנו משה, משכיל, אברום, עובד. עובד, הוא מצליח להשיג דברים, השגות, עניינים עמוקים, אז הוא יכול לבוא ולהגיד, הנני, אני מזומן, הוא קרוב יותר, משכיל. אתם יודעים מה זה עובד? עובד זה שאת כל ההשגה שלו ואת כל ההבנה שלו הוא לא משאיר למעלה, אלא הוא מוריד אותה דירה בתחתונים כאן למטה, בעשייה, בפועל ממש, למטה מעשרה טפחים. הוא משאיר את זה שזה יהיה מלובש ושזה ירד למטה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, אתה עושה שזה ירד למטה, אז אני גם כן יעשה לך שדברים ירדו למטה. בפועל ממש. זה העבודה. אצל הרבי הרייץ המסירות נפש היא לא הייתה מסירות נפש תיאורטית,
אלא זה היה מסירות נפש שמרביצים בו מכות, מסירות נפש שלוקחים לו תפילים, מסירות נפש שמגלגלים אותו במדרגות והוא נפצע, מסירות נפש מפחידה, שיש לזה רמזים גם בשיחות שלו וגם בשיחות של הרבי, שהרבי הרייץ העיד על עצמו, אני לא ידעתי איך זה יסתיים. זאת אומרת, כשאתה נכנס לאיזשהו סיפור ואתה כבר יודע מראש שהסוף יהיה לטובתך, אז הכל טוב. אבל הוא רמז, והרבי אומר את זה בשיחות חזק יותר, שהוא לא ידע איך זה יסתיים. זאת אומרת, הוא מבחינתו חשב שזה... הוא הולך עד הסוף גם על אפך החיים. הלך על זה עד הסוף. ושבן אדם הולך במצב כזה של גם כי אילך בגיץ על מוות, הכי חזק, ובכל זאת הוא במצב שלא יראה רע, אז פותח הרי ברעיית צינור ואתה תצליח. ואתה תנצח. אבל בתנאי שאתה הולך עד הסוף בלי שום פקפוקים באמצע הדרך. וכשאתה הולך עד הסוף בלי שום פקפוקים, זה עובד. יש לי סיפור על איזה יהודי שהיה מאוד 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 מצב כלכלי קשה. הוא החליט שהוא נוסע לקבר של חוני המעגל, והוא נכנס לשם, והוא עושה, כמו שחוני עשה עיגול ולא יוצא, אני לא יוצא, שאתה לא עוזר לי. וזה היה יום שישי. הוא נשאר תקוע שם במקום, לא זז עד שהקדוש ברוך הוא לא יושיע אותי, אני לא זז מכאן. חוני המעגל. ממש, אולי שעה לפני שבת עבר שם איזה אדם, נתן מבט לקבר, רואה בן אדם שקוע שם בקיר. רביד, שבת, בוא תעלה, אני אקח אותך, פה זה מקום, לא תוכל להישאר פה, מסוכן, אין פה אוכל, אין פה כלום. אני לא זז מכאן. בקיצור, הוא התעקש, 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 התעקש. היה צריך לתן את הבנות שלו ולא היה לו איך. אז זהו, הוא נשאר, אותו אומר, למה פה? לא זז, אני... מה הבעיה שלך? מתברר שאותו אחד, כמו בסיפורים, מיליארדר, ואותו אחד זה, הוא סוגר לו את כל החתונות, את החתונה שעמדה לפניו, הכל בסדר. הגיע התור של השנייה, אז הוא אומר, אני כבר יודע איך עושים כסף. הוא נוסע לחוני המעגל והוא לא יוצא משם, אבל הוא נשאר שם עד היום הזה, לא קרה כלום. שאל פעם את אחד הצדיקים, למה זה ככה היה? בפעם הראשונה זה היה מסירות נפש, בפעם השנייה כבר לא, אתה כבר ידעת שזה עובד. וישנו מאמר של הצמח צדק שהוא מסביר למה הכהן הגדול היה מחליף פעמיים ביום כיפור את הבגדי לבן שלו. אתם יודעים כמה כסף היה עולה הבגדי לבן? יש מחלוקת בדיוק מאיפה הביאו את זה וזה, אבל מדובר פה בעשרות אלפי שקלים לכל בגד, וכל שנה היו מחליפים אותו. והוא נכנס בבוקר ונכנס פעם שנייה, ולמה פעמיים הוא צריך בגדים חדשים? בוקר ואחרי צהריים. אז מה הצמח צדק אומר? זה מפחיד. ואחרי שהוא נכנס בפעם הראשונה והוא יצא בשלום, הוא עלול לחשוב, זה נשמע כמו ספרדי טוב, לבשתי הבגד הזה, הגלימה הזו של הצדיק, בגד של בבא סאלי זה. אני יוצא מזה חי. ואז הוא יבנה על מה שהיה קודם. אבל אסור שהוא יבנה על מה שהיה קודם. אז עזוב, את הבגד ההוא תשים בצד, בגד חדש כדי שהוא יפחד מההתחלה עד הסוף, כאילו זה עניין חדש, כאילו זה עבודה חדשה. זה מסירות נפש. מסירות נפש זה שאתה הולך על העניין בלי שום... אתה לא יודע, אבל אתה יודע שהקדוש ברוך הוא איתך. אבל להגיד לך שאתה רואה את ההצלחה, אתה לא רואה אותה, אתה מאמין. אמונה זה אמונתך בלילות, זה בחושך, אתה לא רואים את זה. אתה הולך על זה. אז, כשאתה הולך על זה עד הסוף, אז הקדוש ברוך הוא פותח, מאיר, ובסייעתא דשמיא פותח גם צינור לגאולה פרטית, ומהגאולה הפרטית לגאולה כללית, לחיים לחיים. מה מלמלו שם? מה זה? לא עזיתי.
אתה יכול להביא לי את זה בתווים? פרדי פרטיקה, זה ניגון לאלה הגמורים, ככה כתוב. אלה שגמרו את כל העבודה, זה הניגון. Yeah.
לשמוע על הניגון הזה, איך שהוא מסתיים בסוף, הכל בסדר. לחיים, לחיים. בשנת תשי"ב היה איזה בחור רוחני כזה מונח רק בתורה ועבודת השם. הוא שכח שצריך להתחתן, כמעט כמו בן עזאי. הרב קרא לו לחדר, אמר לו, נראה לי שאתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יוליך אליך את הבחורה. אתה תעצום את העיניים ותעשה, הרי את מקודשת לי. בלי להתעסק, בלי לטפל בשום דבר. ובסוגריים, היה רב אחד שכל החיים שלו היה רק תורה, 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 תורה. השם זיכה אותו באישה כזאת שפרקה ממנו את כל העול של הכל, פרנסה הוא הביא כי הוא היה רב, אבל כאילו כל המטלות של הבית הוא לא עשה כלום, שום דבר. היא גידלה את הילדים, היא עשתה את הכל, היא שלחה הזמנות, היא מצאה את השידוך, הכל. הוא רק שותה כוסות תה ולומד. כשהוא מוציא אישה כזאת, פה יש לה כוס תה, אני יכול להביא לך. ואז היא תפרה לו אפילו את המעיל של החתונה, שיהיה לו מעיל חדש. פעם היו קונים מעיל לחתונה, וכשמחתנים את הילדים את המעיל השני, זה היה פעם. היא קנתה לו מעיל לפי המידות של המעיל הישן, וכשהוא בא ללבוש את זה נתקע לו נתקע לו קצת היד, השרוול. אז הוא נאנח ואמר, אוי, צער גידול בנים. בקיצור, הבחור הזה היה כזה רוחני לחלוטין. אז הרבי אומר לו, אתה יודע מה? בוא נדבר ישירות בלי דיפלומטיה, ככה אומר לו. איך אתה רוצה בדיוק שזה יקרה? אם אתה תשב בבית המדרש ולא תעשה פגישה או לא תעשה זה, זה לא יקרה. זה לא הולך. למה כל דבר צריך להיות עם ניסים? אומר לו הרבי. למה שלא יהיה מלובש בדרכי הטבע? למה אתה צריך לצאת כמו שאומרים? אז הרבי אמר משפט כזה, נו, אם היית אומר לי שאתה רוצה לשבת ללמוד עוד 5 שנים, כמו במיר, בכלל לא הייתי שותק, לא הייתי אומר לך כלום. אבל אתה לא רוצה, אז כאילו, אז מה, למה אתה מחכה? אני חושב שגם אנחנו לפעמים כאלה, לא בשידוך, אבל בכל מיני דברים. ריבונו של עולם, אתה רוצה שיהיה לי שלום בית? אני מוכן. תעשה משהו. אחד אחר אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה שיהיה לי פרנסה. פתח שערי שמיים, תעשה. וככה כיוצא בזה, בדבר זה או בדבר אחר, אנחנו בנקודה מתנהגים כמו עשיו. איך עשיו כשהוא רצה לאכול, מה הוא עשה? אני רק אפתח את הפה, ואתה תשפוך לי פנימה. על איתי נינה. אומר הרבי, תשמע, לא זו היה דרך איך שהקדוש ברוך הוא בחר את ההנהגה פה למטה. הדרך הנכונה היא שבן אדם עושה כלי, שבן אדם עושה השתדלות. לבעל שם טוב היה תלמיד חבר שקראו לו רב נחמן מאורדנקה. הוא עלה לארץ בסוף. היה בעיה, משום שהוא כל דבר היה אומר, משמיים זה משמיים, זה משמיים. פעם הבעל שם טוב היה במתח גבוה, כי היה איזו גזרה על איזה יישוב יהודי שרצו להזיק ליהודים.
שזה היה סכנת נפשות, והבעל שם טוב ריכז את כל החברה הקדישה עם תפילות, ורק רב נחמן הלך שם כמו חתן בן אבלים. הבעל שם טוב אומר לו, מה זה? אז הוא אומר לו, זה השם יעזור. אומר לו הבעל שם טוב, מזל שאתה לא היית בדור של מרדכי ואסתר בשושן הבירה. משום שאם היית שם, אז אתה לא היית הולך לעשות משהו כמו מרדכי, היית אומר שהשם יעזור. מה הוא ענה לבעל שם טוב? זה הייתה מחלוקת, זאת אומרת, הוא לא ראה את עצמו כתלמיד מוחלט של הבעל שם טוב, היה תלמיד חבר כזה. היה להם מחלוקות גם כן. דרך החסידות של הבעל שם טוב, זה שחלק מהדירה בתחתונים, חלק מבחינת משיח, גילוי משיח בעולם, חלק מהוראו כל בשר, כי פי השם דיבר שהדברים התלבשו למטה מעשרה טפחים, זה דורש ממך לעשות כלי פה למטה. לפחות כמו שאתה עושה כלים לארוחת בוקר שלך. וכמו שאתה עושה כלים לדברים שמעניינים אותך. לא יכול להיות שבנושאים מסוימים אני לא עושה כלום, ריבונו של עולם, מה שאתה רוצה אתה תעשה. זה לא עובד ככה. פה דורשים ממך חפירה, דורשים ממך עשייה. אם הרבי הרייץ היה מתנהג כמו רבי נחמן מאורדנקה למשל, תארו לעצמכם, הסובייטים עשו מה שהם רוצים. והיביסקציה, שזו הייתה המחלקה היהודית בתוך כל העסק, עשתה שמות בתוך העולם היהודי, בתור כאלה שידעו מה שקורה שם מבפנים. אז מה היה קורה? מה היה קורה? הרבי הרייץ היה אומר, שם יעזור, הכל יהיה בסדר. יהיה בסדר, אנחנו נתפלל, נלמד עוד דף, נלמד, נעשה, זה, השם יעזור. לא, הוא הבין שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו עשייה של מסירות נפש. ואם תרצו, מסירות נפש פירושה, שאתה מניח על הצד כביכול את הביטחון שלך בהשם, והולך לעשות משהו. וזה לא נכון, אתה לא עוזב את הביטחון בהשם. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה שהדברים יפעלו באופן מסוים, שהם יתקדמו באופן מסוים. תיקחו למשל דוגמה בעבודה, בעבודה הפנימית שלנו. כעס. שלמה המלך אומר בקהלת, כי ברוב חוכמה רוב כעס. זה מפחיד. אומר, ככל שאתה יותר חכם, אתה כועס יותר. נשאלת השאלה למה? חוכמה זה חסד. למה זה מביא אותך לכעס? המפרשים אומרים דבר מאוד מעניין. האדם שיש לו שכל, הוא חושב מהר. אמרו פעם על רבי חיים מצאנז, הוא היה יושן מעט מאוד בלילה. שאלו אותו, איך אתה יכול לישון כל כך מעט? אז הוא אמר, לפני שהתחתנתי, סיפרו עליי שאני גאון. מה ההבדל בין אדם רגיל לאדם גאון? אדם רגיל לוקח לו ללמוד דף שעה, גאון, בעשר דקות. אני יושן מהר. אני פשוט עושה את זה מהר. מה זה אדם חכם? אין הבדל, הגאון מבין לה, היה אומר שאין הבדל בין המוחות של האנשים באמת. כל אדם יכול להגיע לכל ההשגות, רק תלוי כמה זמן הוא יצטרך בשביל זה. ההבדל הוא בזמן. הכל בזמן. אם הכל תלוי בזמן, אז החכם, כי ברוב חוכמה, מי שיש לו המון המון חוכמה, הוא מבין תהליכים מהר. הוא רואה את הדבר, הוא כבר רואה מה אתה תגיד, הוא כבר רואה מה אתה תחשוב. הוא רואה כבר מה הצעד הבא שלך, הוא יודע מה הולך להיות, והוא כבר מתעצבן על חשבון. לכן, כי ברוב חוכמה, רוב כעס. אוקיי, ומה אומרת התורה? למה אתה מקצר תהליכים? יש פה זמן שצריך להיות משהו. יש תהליך שצריך לקרות משהו. גם התהליך זה רצון השם. גם השלבים של התהליך, גם הם רצון השם. וזה אחד הבעיות של הגברים בדור שלנו. זה לא שלאישה יש פחות שכל מאשר לאיש. אלא, אבל אישה, אתה התימני משם, שדיברנו קודם?
החוכמה, הרבה פעמים אצל האיש, הראש עובד ללא הרגש. מה זה רגש? רגש זה זה שתוקע את הברזל בגלגלים של השכל. אדם שמדבר למשל ברגש, איך הוא מדבר? או איך היא מדברת? זה פשוט לא להבין. אז הייתי שם, זה בדיוק מה שאני, זה בדיוק מה שאני רוצה. לפעמים אתה מאבד את הסבלנות בטלפון, אתה הבנת את השאלה, ומחזירים אותך עוד הפעם ועוד הפעם. רוטינה קטן עליהם הרבה פעמים. ומפה ושם, הבנתי את השאלה, התשובה היא כך. ממשיכים הלאה, הבנתי את השאלה והתשובה היא כך. אחרי 5 פעמים אני אומר, אני כבר עונה את התשובה 5 פעמים. זה לא יפה, אני יודע, אבל לפעמים זה קשה. כי רגש, כל מילה זה אור חדש. אז מה קרה? אז אמרת את זה עוד הפעם. אמרת את זה עוד הפעם, אתה, איך אומרים? יש ביטוי בגמרא, במסכת, מרגישין את האזהרה. זה לא סתם ללכת, זה להרגיש את האזהרה, זה הליכה עם רגש. ואז אתה מגיע לכעס. כי אני יודע מה הולך להיות. אני יודע מה היה השלב הבא. מוריי ורבותיי, מי היה כזה חזק מאוד בתנ"ך, שיש עליו ספר שלם? יונה הנביא. מה תסכל את היהודי הצדיק והמיוחד הזה? הכי חזק, מה תסכל אותו? ריבונו של עולם, אני אמרתי שזה מה שהולך להיות, אני אמרתי את זה מההתחלה. אני ידעתי שזה מה שהולך להיות, ריבונו של עולם, הם עושים, הם יעשו תשובה. למה אני ברחתי? כי אני ידעתי שהם הולכים לעשות תשובה. ואני ידעתי שזו תשובה של בלוף. ואני ידעתי שזה יעורר כתרור רגע לסך. ריבונו של עולם, תראה איזה נביא מוכשר יש לך. כל המהלכים קדימה ראיתי. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יוינה, יוינה, הכל טוב ויפה, אבל תגיד, אתה לא מבין שיש לי פה בהמה רבה ועם גדול שאני בראתי וזה, אתה רוצה שאני אזרוק אותם לפח? התשובה של הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם בכנות, זו תשובה רגשית. התשובה שאמר יונה, זו תשובה, איך אומרים? ממולחת, עם שכל, עם איזה הוא חכם הרואה את הנולד. והקדוש ברוך הוא עונה לו תשובה של רגש. מה רצה הקדוש ברוך הוא להגיד ליונה? הוא רוצה להגיד לו, גם לתהליך יש תפקיד. גם לתהליך, גם לשהות של הזמן. ואם גברים היו יודעים את זה, אז קודם כל היה להם קל בחיים. ב' הם היו עושים קל לאלה שסביבם. למה? משום שהיא בסוף תבין, והיא בסוף תקבל, ובסוף זה... קח את האישה הכי... 2000. לא, וזה, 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 וזה. כשזה מגיע לשאלה האמתית, אני צריכה לשלט בעלי. מי זה בעלך? חתיכת סמרטוט עשית אותו. שבוע שלם את עושה ממנו נקניק, בסוף את שאלת אותו, ומה אומרים הבעלים? ריבונו של עולם. אחרי שעשית ממני, איך אומרים, יבחו שעשית ממני, עכשיו את שואלת אותי, תסתדרי לבד? הוא לא תפס את הנקודה. הוא לא תפס את הנקודה, למה? מכיוון שהיא לא באמת. עזוב אותך. היא לא באמת. כמה פעמים אני אומר את זה לבעלים? יש אנשים כאלה, אנשים חזקים, עוצמתיים, מלאי כישרון, מלאי שכל, מלאי זה. אבל מה אין להם שלום בית? אני אומר לבן אדם, על כל העולם אתה יכול לשכנע אישה אחת, אתה לא מסוגל. שתלך בראש שלך, תשכנע אותה. אתה לא יודע, תעשה איזה קומבינה משהו. אתה לא יודע לעשות איזה קומבינה על אישה אחת כולה. אתה רוצה להיות מלך מלכי המלכים, כשאתה בבית הכנסת, חבל על הזמן, משתלט על כל מה שזז. אבל בבית אתה לא יכול להיות. למה? מכיוון שהוא לא תפס את הטקטיקה. הטקטיקה זה שברוב חוכמה, רוב כעס. יש תהליך. וככל שאתה יותר חכם, אתה יותר מאיר מחשבה, אתה מאבד את התהליך. אני זוכר שכשהייתי ילד,
זה הייתה הבעיה שלי, תמיד זה מה שכתבו לי בתעודות. שולחים אותי ללוח, תפתור את התרגיל. על המקום הייתי כותב את התוצאה. לא, איך הגעת לזה? לא יודע. לפעמים זה רץ לך התהליך בצורה כזאת, לא, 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 תעשה, אתם יודעים, תרגיל ותעשה ככה ועם משוואות וזה תחת זה, תעשה את הדרך. אם אתה לא יודע את הדרך, לך המקום. אבל אני לא העתקתי, אני אומר לך, אני עשיתי. צריך, לפי הספר, זה קיבוץ מסוים, אבל זה הסדר. אתה צריך לדעת איך להעביר את המסר שלך, ושהמסר שלך יתקבל, ושהמסר שלך ישנה. וזה תהליך, וזה שלבים. אתם יודעים מה זה נקרא עובד? זה שעובד על השני כמו שצריך, אני צוחק. עובד זה אחד כזה שהוא יודע שזה תהליך. אדם שלא עובד והוא רק עובד עם הראש, אבל לא עובד במעשה, אז הוא לא מסוגל זה. ראובן דונין היה אומר שכשהוא מגיע לשטח שהוא צריך ליישר אותו, זה שטח כזה מלא סלעים, עזוב, לאט לאט, אתה מתחיל, מוריד סלע, עוד, מיישר, מכה, פה, שם, אחרי כמה ימי עבודה, מבוקר עד ערב, השטח מתיישר. הרבי הרייץ מביא את זה משני חופרי הבורות שהיה בלובביץ', חופר בורות, פעם כל אחד היה בור בחצר, עד היום בלובביץ' זה הולך עם בורות, אין שם צינורות. אז אומר, איך אתה עושה? אומר, אתה קודם כל קם בבוקר. החופר בורות היה יהודי פשוט, אתה קם בבוקר. אחר כך, אתה אומר, תהילים לפני התפילה, יהודים של פעם. ואתה מתפלל בנץ, ואתה עושה שיעור וזה, ואז אתה מפשיל שרבולים, ואתה מתחיל לחפור. כל יום אתה מספיק לעשות ארש, ארש זה מידה הרוסית. ארש, ארש וחצי. אחרי 30 יום, בעזרת השם, אתה מגיע למים חיים. ככה זה, אומר הרבי הרשב שמע את ההוא חופר, אומר לבן שלו, ככה צריך לעשות, צריך לקום בבוקר, ולהגיד את התהילים, ולזה, ואחר כך ללכת לחפור, שלב אחרי שלב. זה שלבים. מי שעובד, הוא עובד, אז הוא יודע שכל הדברים הם תהליך. תהליך, ואתה צריך לעשות אותו, ולהתקדם איתו, ולאט לאט, וכולו וכולו. מי שהוא לא עובד, מי שהוא מסכיל, וכל הגברים היום הם משכילים. אז זה לא. והוא לא מאמין שדבר יכול להשתנות. אין, הבן אדם הזה, קח אותו כמו שהוא, אתה יכול לזרוק אותו לפח, אין מה לעשות איתו. והרבי הרשב אמר את זה פעם בביטוי קצר, רב משמעות. הוא אומר, מה שהשכל לא מסוגל להבין, הזמן יכול לעשות. השכל באיזשהו מקום הוא מוגבל. אתם יודעים במה הוא מוגבל? במסגרות החשיבה הרציונליות של השכל בעצמו. מגביל אותו. הזמן מלא תמורות. הזמן מלא חידושים. הזמן מלא שינויים. אז לכן, כשבן אדם נתקע באיזשהו דבר, הוא צריך לתת לזמן את האפשרות. ואני ממשיך איתכם עם הגנן. הגענו לשיח קוצני. והגנן רצה לעקור אותו, והוא היה ללא כלים. אמרתי לו, איך אתה עוקר דבר כזה? איפה שאתה לא תופס, יש לך קוצים. אמר, בוא אני אלמד אותך משהו. הוא חפר קצת באדמה, הכניס את היד ותפס אותו מלמטה. אמרתי לו, איך זה? הוא אומר, דע לך סוד, בשורשים אין קוצים. הקוצים נמצאים אך ורק במה שנמצא בחוץ. אמרתי, יש לי כבר שיעור חמישי. בשורשים של כל אדם אין קוצים. אתה רואה בן אדם שהוא כל כולו קוצני. כל מילה שאתה אומר לו, זה גורר משפט דוקר אחר, והוא כל כולו. זה לא האמת שלו. זה החיצוניות שלו. זה הקשיים שלו בחיים צועקים מהגרון שלו. זה העבר, זה המשקעים, זה הקוצים שיש לנו. מי שנוגע בנו, איי, איי,
דוקר. תפוס את הבן אדם בשורש, במידות היסודיות שלו, בתכונות היסוד שנטע בו האלוקים. לא תמצא שם אפילו קוץ אחד. ואז אתה יכול לתפוס אותו בחיבוק ולשלוף אותו החוצה. תנסה לשנות בן אדם ולהתעמת איתו באותם נקודות. זו אחת הסיבות שתמיד הרבי אומר, כשבאים מתווכחים איתך בענייני יהדות, אז אל תענה לו על הבעיה שלו. הרבה פעמים אנשים טועים, רוצים לענות לו נקודתית. אתה לא מבין שזה לא השורש, זה לא הבעיה. השורש הוא הרבה יותר עמוק. השורש הוא נקי, ואתה רק צריך להגיע אליו, אתה צריך לנטרל. או בסגנון אחר, אתה צריך לקחת מתוך נקודת הרע שישנה בכל, בעולם, כל דבר יש בו גם טוב וגם רע, צריך, מתוך נקודת הרע, תוציא את נקודת הטוב, ממנה תוכל לשלוף את כולו ולשנות את כל המהות הפנימית שלו לחלוטין. אבל העבודה הזאת של החפירה היא דורשת מחשבה. והרבי דורש מאיתנו להיות חושבים ולא להיות סוסים. הרבי רוצה אנשים חושבים. הרבי רוצה שאנחנו נעשה מסירות נפש. בשבילנו מסירות נפש זה לחשוב עוד שתי דקות. היה מוסד אחד חבדי שהוא התמלא בקדושה חזקה מאוד, והוא החליט באופן חד משמעי שכל הילדים בבית הספר או הישיבה, איפה שזה היה, כולם חייבים להתפלל נוסח תהילת השם. זאת אומרת נוסח חב"ד, נוסח האריז"ל. בין אם הם מבתים חב"דים, בין אם הם בתים לא חב"דים. בין אם ההורים שלהם מסכימים, ובין אם ההורים שלהם לא מסכימים. והם כתבו את ה... איך אומרים? את ה... את הדוח הזה לרבי, עם כל התחושה של המכובדות, הנה נתנו לך מתנה. עשינו לך חסידים. הרבי ענה להם תשובה שהייתה כמו כוס מים על הפרצוף, מים קרים אבל. שאלה הראשונה, המותר על פי שולחן ערוך? מה שאתם עושים, שאתם מאלצים מישהו לשנות את הנוסח שלו בכפייה, האם זה מותר על פי שולחן ערוך? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, מה שנקרא שאלת תם ריטורית. כמה תלמידים יעזבו או יתאספו על ידי זה לדעת ההנהלה והשארתה? איך אומרים? תלכו בכיוון. לאן זה יקדם את המוסד מבחינת הפיתוח שלו, מבחינת התלמידים? לפעמים, זו שאלה פשוטה, נכון? אבל לפעמים לא חושבים. לפעמים לא חושבים. סיפרתי לכם פעם, אני אספר שוב, אני מכיר דיין אחד, חבדניק, שכשהוא היה צעיר, בחור בישיבה, אני חושב שהוא למד בכפר חב"ד, הייתה לו איזושהי שאלה, סתירה משהו, והוא כתב לרבי מכתב, שאלתי את הראש ישיבה, את כל הרבנים, אף אחד לא ידע לענות, אחרת לא הייתי מפריע לך, אני בא לשאול אותך. מה הרבי עונה לו? ישאל את הרב, את המשפיע, את הראש ישיבה, כמה שניות השקיעו בשאלתו כולם ביחד. כאילו הרבי רצה להגיד, זו שאלה פשוטה. אם היו קצת חושבים, היו מגיעים לפתרון. אני מקפיד על זה שהם לא חשבו. לפעמים הדרישה מאיתנו זה טיפ טיפה לחשוב. טיפ טיפה להתמקד במה שעומד לפניי. וכשאתה מתמקד במה שעומד לפניך, אתה משפיע על עצמך. כשאתה מתמקד במה שעומד לפניך, אתה משפיע על אחרים. ילדה אחת נכנסה לרבי ליחידות. והיא אומרת לרבי, אני רוצה עדשות מגע. זה לא כל כך יפה, משקפיים, היא רוצה עדשות מגע. אז הרבי אמר לו, לא, או יאללה כבר עדשות מגע, הוא ראה שהיא מתעסקת בזה, אז הוא אמר לה שאת צריכה להחליף, לא לעשות עדשות מגע, לעשות משקפיים. זה בכלל הייתה הדעה של הרבי,
כמה שפחות להתעסק עם, איך אומרים, עם האיברים, עם הזה, בשמע, זה לא בריא. אמר לי פעם הרב בנימין קליין, המזכיר, שהכוונה של הרבי לא הייתה שאדם רוצה סתם בשביל תמונות או בשביל חתונה לשים עדשות, זה בסדר. מה שהפריע לרבי זה ההתעסקות המתמדת, כאילו, לא איזה משהו חד פעמי, לא, לא זה הבעיה. אז היא אומרת לרבי, כן, אבל זה לא יפה. אז הרבי אומר לה, לא, זה כן יפה, כאילו המשקפיים. ואני עומד ומשתהה, לך להתווכח עם נשים מה יפה. אלא מה? כשאתה רוצה לשנות בן אדם אחר, ואתה רוצה לשנות את הפנימיות שלו, אתה מתמקד בתוך האישיות שלו, אתה מתמקד במה שהוא חושב, אתה מתמקד במה שהוא לא חושב או מה שהוא טועה, אז אתה יכול לשנות אותו. למה הצעירים היום, כל הזמן הזקנים ככה אומרים, אני לא הייתי פעם, אני הייתי היום, אבל הזקנים אומרים שהצעירים של היום הם תינוקיים, הם לא לפי ערך הגיל, הם לא, זאת אומרת, יש להם שכל, אבל הם, מבחינה רגשית, הם לא זה. למה אין להם בגרות נפשית? למה? משום שאנחנו, המבוגרים שנמצאים סביבה, מאוד מאוד עסוקים. פעם לא היו עסוקים כמו שהיום, אז יכול לתת לילד תשומת לב. ילד שקיבל תשומת לב מאבא, מאמא, התפתח כמו שצריך, עם ביטחון עצמי ועם בגרות. היום הילדים מאבא ואמא לא מקבלים תשומת לב, אז הם מחכים לקבל תשומת לב מהאנשים מבחוץ. וכשאתה מקבל תשומת לב מהאנשים מבחוץ, אז ככה זה נראה. אתה נשאר תינוק, היא מגודל. אתה לא באמת הפנמת, לא באמת קלטת. מה רוצה ממך התורה? מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? יש לך ילדים, יש לך משפחה, יש לך מה ששייך אליך, יש לך מה שאתה צריך בתפקיד שלך בעולם לעשות. יאללה, תעשה, בכבוד. מה אתה משתגע? תעשה את העבודה שלך, תעשה את השליחות שלך. תתמקד בשליחות שלך, תתמקד בילדים שלך, תשקיע בהם. ואז פתאום יתברר לך שיצא פרח טוב, יצא עץ טוב, יצא סחורה טובה, כי אתה השקעת. אל תחכה שישקיעו בחוץ, תשקיע בפנים. כשאתה משקיע בפנים דברים משתנים, ואתה לא יודע עד כמה אתה והמילים שלך משפיעות. מספרים על איזה אחת שהייתה יושבת כמזכירה בשעונים, טלפון מה השעה, אחר כך זה היה על שעון אלקטרוני כזה, אבל בהתחלה אתה היית מתקשר והיה לה שעון והיא הייתה אומרת לך מה השעה, אכלת להתקשר. כל יום היה מישהו שמתקשר אליה ב-12, 5-12 שעות, בדיוק מתי 12, בדיוק. והיא הייתה עונה לו והכל טוב. כך היא הייתה בעבודה הזאת 35 שנה. ביום שהיא סיימה את העבודה, הוא התקשר, היא חיכתה כבר לטלפון הזה. בן אדם מתקשר אליה 35 שנה, כל יום, בשעה 12, אני אומר את החול, כל יום בשעה 12, והיא עונה לו, ואומר, ידידי הנכבד, אני לא יודעת מי אתה, 35 שנה לא שאלתי אותך מי אתה, אבל עכשיו אני שואלת, כי אני היום מתפטרת, אני יוצאת לפנסיה, מי אתה? אז הוא אומר לה שהוא הבן אדם שאחראי על השעון הראשי של העיר, שמצלצל, הוא השעון הראשי של העיר, הוא זה שמתקשר כדי לדעת מתי לכוון את הצלצול. אז היא אמרה לו תודה רבה וסגרה את הטלפון, והיא עומדת עמומה. ואני את השעון שלי מכוונת מהצלצולים של השעון שלו. הרבה פעמים האדם חושב שמה שכאילו הוא עושה או מה שהוא אומר לא משפיע. והוא לא יודע עד כמה זה חוזר אליו חזרה, זה משפיע, זה עושה, רק תשקיע. רק תשקיע, לפעמים זה במסירות נפש. המסירות נפש שלנו היא לא מסירות נפש בגוף, אבל זה במסירת הרצון. כמו שאמרנו, בהתמקדות באיזושהי נקודה. לחיים, לחיים, חברים, לחיים. יא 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 יא
יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא יא עבודך פה